אנחנו ממשיכים להכות בג'יהאד האסלאמי לאחר שסיכלנו את המפקד הבכיר של הג'יהאד ברצועה. הוא היה אחראי לרוב הפיגועים שיצאו מרצועת עזה בשנה האחרונה, והוא תכנן גם לקיים או להוציא לפועל עוד פיגועים ממש בימים הללו. אני מבקש לברך שוב את צה"ל והשב"כ, את אמ"ן, את חיל האוויר, את פיקוד דרום, על הפעולה המוצלחת שיוצרת סטנדרט חדש לסיכול של מרצחים וטרוריסטים בעולם. אני מבקש גם לשבח את לוחמי כיפת ברזל, שגם הם יוצרים סטנדרט חדש, משום שבפעילות הזאת שלהם הם הצליחו ליירט למעלה מ-90% מהשיגורים הללו. עבודה יוצאת מן הכלל של החיילים והחיילות והמפקדים והמפקדות, אני פשוט מצדיע להם. ביממה האחרונה אנחנו השמדנו מטרות חשובות של הג'יהאד האסלאמי, סיכלנו חוליות מחבלים שתכננו לשגר רקטות לשטחה של מדינת ישראל, והיו במהלך השידור חלק מהם. אמרתי אתמול שפנינו לא להסלמה, אבל שאנחנו עונים על כל תקיפה נגדנו בהתקפה, בתגובה חריפה מאוד. ואני חושב שמוטב שהג'יהאד יבין זאת עכשיו, במקום שיבין זאת כשזה יהיה מאוחר מדי בשבילו. אני מאמין שהמסר הזה מתחיל להיקלט אצל הג'יהאד האסלאמי. הם מבינים שאנחנו נמשיך להכות בהם ללא רחם. הם מבינים שכוחה של ישראל רב וכוח הרצון שלנו גדול מאוד. אנחנו נחושים להילחם ולהגן על ארצנו. ואם הם חשבו שהמתחים האלה, או הפגיעות האלה, יחלישו אותנו, ירפו את הנחישות שלנו, הם טועים. ולכן יש להם ברירה אחת, להפסיק את התקיפות הללו, או לספוג עוד ועוד ועוד מהלומות. בחירה שלהם. אזרחי ישראל, אני חוזר ואומר, זה יכול לקחת זמן. יש להישמע בקפדנות להוראות פיקוד העורף. אני מוסיף מעבר לזה, אנחנו רואים שבסבירות גבוהה מאוד, מי שמקפיד על הוראות פיקוד העורף לא נפגע. וכשיש נפגעים, כמעט בכל המקרים, זה אנשים שלא שמעו לפיקוד העורף. ההנחיות הן פשוטות, הן ברורות. אני מבקש מכל אחד ואחת מכם להקפיד עליהם. אנחנו נמשיך לעשות יחד כל מה שצריך כדי להגן על ביטחון מדינת ישראל, הביטחון של אזרחי ישראל, ויחד ננצח. תודה רבה.